בואו נראה לכם את השעון החדש של הלל. בוא נעשה סיורים בחדרים. זה שוקל המון. וואי, סיור בחדר של אודי. בואו נעבור לסיור קצר בחדר. לא, נתחיל עם שלך, אחרי זה שלי ואחרי זה שלי. טוב, בחדר שלי הוא לא כל כך מרתק, אבל יאללה בואו. קודם כל נסביר על ארוחת הזה, שימו לב. מנה חמה. תאילנד סטייל. ציינים את העוגות דבש. עוגת דבש של קיפרבס. אופס. תודה קיפר. זה כמו פה, אתה מדבר כמו פולישוב. נכון? מדבר כמו פולישוב. תדליק את האורות שיהיה אור בזה. את זה פה. זה הנעליים שלי. תדליק את האור? זה הנעליים של הלל. הכיור, שימו לב הכל פורק. זה המנורה שהוא השיג מצ'יינה? חי כמו כלב. שמת את המנורה מצ'יינה? זה ניסן סידר לי, כשהגעתי לקיבוץ הוא סידר את התאורה. זה אוריגינלי מבומביי. כל סוד לצלחות. שימו לב. במקרר. במקרר. תדליק, אין לי שום אור בבית הזה? אין לך עוד בבית. הופה! שימו לב, מקרוני and bees. We got some... We had some לבנה. שמנת, ממד. אוי, אולי יש לי ארטיקים. יש! יש לי שני ארטיקים. יש לי שני ארטיקים, חביבי. אני צריך לנקות פה. בהמשך החדר, זאת המיטה שלי. הנה הציפית מגולגלת, אותה חולצה שאני לובש. טלפון של סבתא. בוא להתחמם איתי. פה את זה. בוא להתחמם. הנשק. Hey, show him your window view. שימו לב איזה תצפית יש לי פה על מאחורה של החצר. אודי, ספר לנו לסידורים שיש לך היום. כן, למה אנחנו יורדים לקריית שמונה? הלל צריך לעשות סידור. זה אומר, הוא צריך לשים תמיד הלל, משקפיים, אני צריך להסתפר, אני צריך... כל אחד בעצם בחר את השתי סידורים האהובים עליו, והולך לעשות. למה צריך לגרור אותי? שאתה סומך הכל וזהו. כי אם לא נגרור אותך, מה תעשה טוב? מה תעשה? כאילו, כי אתה לא רוצה להישאר לבד. חמם את השפן הנוג לך, דודי. יאללה. נעבור לחדר של דודי. לא, נצפה פה. היי, תצלם את באדי. את בבא. אני רוצה שתעשו את השיר הזה של המוזיקה, של זה שמישהו מת. איפה הוא? איבדתי אותו. טוב, לא, זה של החתונות. It was a clear name. זה שיר של החתונות, שיר של החתונות. טן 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 בסופו של דבר מישהו. טן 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 שים לב מאיפה זה יוצא לו הקקי. שירותים. Got that bird view. פח. זה מגניב קצת המון. יאללה. נקסט! מספר, אתה לא... איזה מספר חדר אתה? נכון. זה החדר צריך להסביר את ההיסטוריה שהיה שפעם של דנה דביר ומאיה. כתוב פה. אוי, הבט"ש. זה הבט"ש. היי, תגידו של מי החדר שם? של רון, נכון? כן. הוא כבר עזב. החדר של זיו. העץ הגדול. הגריל של קיפרבס. We salute you. של קיפר, הספחנו את זה, של קיפר. עוד פעם הלל. פעם זה היה אבני ישיבה. למה זה לא עושה לי פוקוס הקאקר הזה? לא יראו כלום בסוף. יאלק. יכול להיות שזה קצת מטושטש.